טוב, השבוע נפתחה המכבייה, והשנה לצד הספורט והמשלחות יש בה גם מחווה מרגשת ל-18 חללים שנרצחו ב-7 באוקטובר או נפלו במלחמה. אחד מהם הוא סמל ראשון עדי ליאון, זיכרונו לברכה, לוחם גבעתי ובוגר מכבי צעיר שנפל באסון הנמר בעזה. אחרי נפילתו קיבלו רב מחבריו את המחברת האישית שלו, ובה יש מכתבי פרידה שכתב למשפחה. כן, בתוך המחברת הזו נולדה ערכת האורות של עדי. וגם סיכת הנצחה מיוחדת שהוצבה למכבייה עם ציור קטן של חתול שעדי צייר לאחותו. נמצאת איתנו עכשיו אמו, נורית ליאון. נורית, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה שהזמנתם. טוב, לפני שנדבר על המחברת ועל הסיכה שהבאת אלינו, ספר לנו קצת על עדי. איזה ילד, איזה בן הוא היה, איזה אח הוא היה? אז קודם כל עדי היה בכור שלנו, בן 20. הוא היה בחור של הכל מהכל, המון המון חבר'ה. הוא יצר מוזיקה אלקטרונית מגיל מאוד מאוד צעיר, לא שאל אותנו. והוא היה חבר במכבי צעיר, הוא היה חניך, הוא היה מדריך, הוא היה בשכבת הבוגרים, הוא חצי גר במכבי. הוא היה גר במכבי, והדבר הראשון שהיה עושה זה פותח את הרמקולים ושם את המוזיקה שלו. והוא התגייס באוגוסט 2021 לגבעתי. קרבי הייתה האופציה היחידה מבחינתו. הוא גם נלחם כדי להיות קרבי. הדרך לא הייתה... הוא לא נלחם כדי להיות קרבי, אבל במהלך המסלול הוא נפצע. הוא נפצע. והוא נלחם כדי לחזור לשטח, מה שנקרא, והוא הצליח. כשב7 לאוקטובר הוא היה ברגילה, והקפיצו אותם כשהם למעשה גדוד צבר ירדו ל3 ימים של לחימה בכפר עזה. בערך עד יום שני, משהו כזה. לחימה מאוד מאוד קשה. ולאחר מכן הם היו הכוחות הראשונים, הקרקעיים, שנכנסו לרצועה. הוא היה במחלקת החוד של גדוד צבר. וב-27 לאוקטובר התחילה הכניסה הקרקעית. ו4 ימים לתוך הלחימה, הנמר של מחלקת החוד עצר באמצע התקלות. ליד מבנה שחשבו שזיקו אותו, וטיל נ"ט הצליח לחדור לנמר שהם היו בו. בתוך הנמר שלנו היה מתדור, טיל צה"לי, והוא התפוצץ למעשה מבפנים, מה שגרם לנזק כל כך משמעותי, שמתוך 12 חיילים במחלקה 11 נהרגו, ועדי שלי ביניהם. ובזמן שאתם יושבים שבעה, החברים שלו מביאים לכם בעצם את המחברת. נכון. שהוא הכין. שאני אספר לכם עליה. מה שקרה זה שאנחנו בשלב של השבעה לא שמענו כלום מאף אחד, כולם היו בלחימה. ויומיים לתוך השבעה מתקשרים אלינו 2 חברים מהגדוד, ומבקשים לבוא לתת לנו משהו. חשבנו איזה חפץ, משהו של עדי, והם הגיעו בערב אחרי שכולם הלכו ושלפו לנו את המחברת. זו מחברת שנראית כך, זה ממש בדיוק שלה, כן. הייתה מקופלת באמצע, עדי דחף אותה על הכיס של הסרספ, אמר להם, מקווה איפה לקרוא אחרי מותי? איך אמא פותחת מחברת שעליה כתוב לקרוא אחרי מותי? נורא קשה. נורא קשה. הוא השאיר שם מכתבי פרידה לנו, להורים, לכל אחת משתי האחיות שלו. זה מכתב המשפחה המורחבת וגם למדינה. ושם למעשה הוא הגיש את כל הלב שלו על מגש, בלי להתייפייף. ומהמחברת הזאת יצרנו, בעזרת חברים טובים, ערכה חינוכית, שנקראת האורות של עדי. שמה יש בה? שלפנו 8 ערכים מתוך המחברת: רגישות, רעות, מסירות נפש, אהבת המולדת, אמונה, הכרת הטוב, בגרות, כיבוד הורים ומשפחה. ומכל ערך יצרנו קלף. ובכל קלף יש את המהות של הערך. יש ציטוטים מהמכתב של עדי, יש שיר, יש ברקוד, יש נקודות שיח. למי זה מגיע? הערכה הזאת במקור, בוויז'ן שלנו תכננו שזה יהיה תיכונים, חבר'ה לפני צבא, תנועות נוער,
ומהר מאוד משרד החינוך אימץ אותה. היא עברה אדפטציות מגיל גן עד גיל תיכון. משתמשים בה בתנועות נוער בצבא, במכינה. היא תורגמה כבר ל5 שפות שונות. אפשר למצוא אותה באתר של ההסתדרות הציונית העולמית. משתמשים בה... ומי שזה מגיע אליו, מה הכי חשוב לך שייקח מזה? מה הכי חשוב מבחינתך? מה המסר הכי חשוב שהבן שלך משאיר כאן אצלנו? נורא קל לקחת את המחברת הזאת ולעשות ממנה אידיאל. הרי בסוף לא באמת יודעים מי ישב וכתב את המחברת. אבל בסוף זה החבר'ה, בני ה-20, שב7 לאוקטובר אמרו הנני והצילו לנו את המדינה. וזה אותם חבר'ה שהיו במכבי ועשו צרות להורים שלהם, ועשו מוזיקה אלקטרונית שאי אפשר היה לגור בבית בלי שירשו להם. והם היו ערכיים והם היו אמיצים, והם ידעו גם באותה אבחה לצייר לאחותם חתול. שזה בעצם... וזה... הסיכה הזאת בעצם הסיכה. כן. החתול שהוא צייר לאחותו הקטנה. נכון. והחתול הזה, למעשה המכבייה אימצה ויצרה ממנו סיכות לכל הספורטאים שהגיעו בכל רחבי העולם. ויש שם, זאת אומרת, מה המסר, מה אנחנו היינו רוצים שיקחו, שאפשר להיות גם וגם וגם. והילדים האלה, בני ה-20, ידעו לנהל את המורכבות. ואנחנו מקווים מאוד שבאמצעות הערכה ובאמצעות האימוץ של אפילו ערך 1-2, אנחנו נייצר את השינוי, והתחיל מכיתה א', ודרכו נייצר את ההנהגה הבאה שלנו, שתהיה ככה, ככה, בדמותם ובצלמם של אלה שכבר אינם. הדור הזה שקראנו לו דור הטיק-טוק. ודור האינסטגרם. דור האינסטגרם. חתיכת דור. ממש, ממש. ואני חייבת להגיד שאפו גדול למי שמארגן את המכבייה. גם מחר יש בעצם פעילות, נכון? בני נוער מעבירים פעילות לזכרו שמבוססת על הערכה הזאת. נכון. אז בגלל שהערכה הזאת היא תורגמה ל5 שפות שונות, הבאתי לכם מה שנקרא... וואו. חוץ מגרמנית. יש באנגלית, יש ספרדית, פורטוגזית, צרפתית וספרדית. ולמעשה מאוד מאוד קל לייצר את החיבור בין הספורטאים שמגיעים לארץ לאותו בחור צעיר, ולתת משהו מהטעימה שהוא היה. בנוסף יש מסיבה שהם עושים ביום רביעי הקרוב, ושם הולכים להשמיע את המוזיקה שלו. זה בדיוק הגם וגם וגם. נכון, הוא השאיר אחריו 2 ערוצים של מוזיקה אלקטרונית, אז גם שם הם הולכים להראות בדיוק את הגם וגם וגם הזה. כמה זה? נורית, אתמול ציינו 1000 ימים למלחמה הזאת, מלחמה שלא נגמרת, כי החיילים שלנו עדיין נמצאים. נכון. בכל כך הרבה מקומות מסוכנים כרגע. מסכנים את החיים שלהם בשבילנו. איזשהו מסר שאת רוצה להעביר פה ביום הזה? תראי, 1000 יום האלה, זה 1000 יום מאז שהבן שלי יצא מהבית ולא חזר. ואנחנו רואים, אני גם שמעתי את השיחה הקודמת שלכם עם שרון, ואנחנו רואים מה קורה במדינה. ואני חייבת להגיד שבנעליים שלנו, של המשפחות השכולות, לשמוע אמרות של נמות ולא נתגייס, זה כמו לקחת סכין, ולדחוף אותה ללב שלנו, שנעקר ב-31 לאוקטובר. ואנחנו עושים המון הסברה, גם ברשתות זרות, ואנחנו תמיד אומרים על החיילים שלנו, they are fighting for life, we are fighting for life and they are fighting for death. ונמות ולא נתגייס שייך למשטרים החשוכים האלה של מי שנלחם בשביל המוות. ואנחנו לא יכולים להכיל את זה, וזה לא יכול להיות סיסמה, וזה לא יכול להיות סלוגן. ואני לא מקנה ואני לא רוצה שאף אימא של מי שלא הולך לצבא, ולא מבין שזו הזכות הכי גדולה שיש לנו במדינה, תחווה פסיק ממה שאנחנו חווים, וזה צריך לרדת מסדר היום.
לרדת מסדר היום. זה לא משחק וזה לא סיסמה. וכרגע אנחנו נמצאים בדיוק במקום ההפוך. נורית, תודה רבה. תודה רבה, רבה, רבה. תודה רבה לכם. זה יגיע לכל מקום. אמן ואמן. דרכו, תודה. כן.